אין פה נכון או לא נכון. קודם כל זה תלוי מי בעלי המניות. לכל בעל מניות יש את המדיניות שלו ויש את הגבולות שלו. אנחנו צריכים להבין שמדובר בגופים גדולים, חברות ביטוח. בארץ אז זה יכול להיות הפניקס, כלל, מגדל, מנורה, בתי השקעות. בחו"ל זה יכול להיות באמת בנקים ענקיים, בנק אוף אמריקה, זה יכול להיות ג'יי פי מורגן, זה יכול להיות הרבה מאוד גופים גדולים בינלאומיים, ויש להם מדיניות שהיא מאוד נוקשה. הם לא יכולים לחברה כזו לאשר כך, לחברה אחרת לאשר, אז יש להם את האמות מידה שלהם. ברגע שאת מגיעה לתקרה, פה הם כבר לא יכולים בהכרח לייצר גמישות, וכל חברה שהם משקיעים בהם במיליוני חברות, הם לא יכולים בכל חברה לבוא ולייצר הבדלה, כן? למרות שכל חברה היא שונה, וכל מנכ"ל הוא שונה, כל אחד יש לו את האתגרים שלו, כל אחד מה שהוא מביא איתו לתפקיד. וכן הם צריכים, אבל לא תמיד, גם זה תלוי במידת ההחזקה שלהם. אם מחזיקים 1% בחברה, זה לא כמו שהם מחזיקים 10 או 20% בחברה. אם משקיע מחזיק 20% בחברה, מן הסתם הוא יהיה יותר פתוח לשיחה, להבין למה רוצים לאשר חבילת תגמול כל כך גדולה וכל כך חריגה ביחס לשוק, מה היעדים, הוא הרבה יותר מעורב בתהליכי קבלת החלטות. לכן זה מאוד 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 תלוי.